שלום לכם ילדים חמודים, מה שלומכם? אני מקווה שאתם בטוב, למרות התקופה המאוד מאוד מאתגרת. היום אני רוצה לספר לכם את הסיפור שכתבה שירה גפן. שירה גפן היא גם שחקנית וגם סופרת ילדים. אני מאוד מאוד אוהבת אותה, ובחרתי להקריא את הסיפור על עלה ועל אלונה. שירה גפן כתבה, דוד פולונסקי אייר את כל האיורים המאוד מאוד יפים שעוד מעט תראו בפנים. הסיפור הזה, הוא עוסק בעלה מאוד מאוד מיוחד, שעוד מעט אתם תשמעו אודותיו. ואני מקשרת את הסיפור הזה לעונת הסתיו שבה אנחנו נמצאים כעת. אז שנתחיל על עלה ועל אלונה. אלונה חוזרת הביתה מהגן, דרך הגן. כבר שעת אחר הצהריים, וזה סתיו, ואפילו שהגן כמעט ריק, הכל בו זז ומתנועע, כאילו הוא מלא. אלונה יודעת שזאת הרוח, והיא שמחה שהגן אף פעם לא נשאר לבד עם העצים שלו והנדנדות, ושאפילו בנדנדה השבורה, שאף ילד לא רוצה להתנדנד בה, הרוח מסכימה להתנדנד. רוח טובה, חשבה לעצמה אלונה. הספר שלי מעט קרוע, אבל אני לא מוותרת עליו. אני מאוד אוהבת ספרים, ואני אוחזת בו היטב כדי שאתם תוכלו לראות. התחיל להיות קר. אלונה הכניסה את הידיים לכיס המעיל ומצאה תפוח. עכשיו היא נזכרת שבבוקר לא היה מקום לתפוח, ולכן אמא שלשלה אותו לכיס. אמא חכמה, תפוח אדום. אלונה התיישבה למרגלות העץ ונגסה בתפוח, ועם כל נגיסה נשר מהעץ עלה. נגיסה, עלה, נגיסה, עלה, נגיסה, נגיסה. אלונה חשבה שאולי העץ נעלב כי לא מנומס לאכול תפוח תחת עץ שזיפים. אבל זה לא היה עץ שזיפים. אלונה פחדה שאם היא תמשיך לאכול את התפוח, העץ יישאר עירום. אבל התפוח אדום וטעים במיוחד. אלונה חשבה קצת, ולבסוף אמרה לעץ, טוב, אני אקח עוד ביס אחד ודי. אלונה נעצה שיניים קטנות בתפוח. עלה התנתק מענף גבוה ונשר לו באיטיות. הוא לא היה כמו שאר העלים. העלה הזה היה גדול יותר וצהוב, והוא נשר לאט לאט, כאילו הוא בכלל לא מתכוון להגיע לאדמה. והוא באמת לא הגיע לאדמה. הוא נחת על הראש של אלונה. אלונה בכלל לא הרגישה בו. היא מיהרה לקום וללכת הביתה. אנחנו רואים פה את אלונה מתחת לעץ, ועל ראשה
נשר עלה, והיא לא הרגישה בו. היא לא הרגישה שהוא נשר לה על הראש. הרוח התחזקה. כל מה שהיה על האדמה התרומם, הסתובב והסתחרר. גם אלונה התחילה לרוץ, ושום דבר לא נשאר במקום שהיה, חוץ מהעלה הזה, שהיה נעוץ בצמתה ולא זז. רק שלא יתחיל לרדת גשם, חשבה אלונה שלא הייתה לה מטריה, ומיד כשחלפה המחשבה, התחיל לטפטף. הטפטוף גבר ונהפך לגשם, ואלונה הגבירה את ריצתה. אבל פתאום היא שמה לב שהיא לא נרטבת, כמו שאר האנשים שהתרוצצו סביבה ברחוב. היא לגמרי יבשה. אלונה נעמדה. גשם נחמד, חשבה לעצמה. מתחשב בילדה ששכחה מטריה. אתם רואים, יש לי קצת קשקושים בספר, אל תתייחסו לזה, זה לא חלק מהאיורים. כשאלונה הגיעה הביתה, היא כבר הייתה רעבה מאוד. במטבח חיכה לה אבא שלה. איך זה שלא נרטבת? שאל את אלונה. ולפני שאלונה הספיקה לחשוב על תשובה, אבא התחיל לצחוק. אלונה לא הבינה מה מצחיק, אבל אז אבא אמר, זה באמת מוזר. הלכת בלי מטריה ובכל זאת לא נרטבת. ולמרות שלא השקו אותך, צימחת עלה, סליחה. אלונה לא כל כך הבינה על מה אבא שלה מדבר. היא רגילה שהוא מספר בדיחות שמצחיקות רק את עצמו. אבל אז אבא של אלונה שלף בעדינות עלה צהוב גדול מתוך צמתה ואמר, אני מקווה שאת רעבה. הכנתי מרק עדשים. אלונה התיישבה והסתכלה על העלה. אבא של אלונה הגיש לה את המרק. אלונה המשיכה להסתכל על העלה. תצטרכי לחכות קצת, אמר אבא. זה חם. אלונה חיכתה וגילתה שלעלה יש צורה של לב. היא חשבה אם להחביא אותו, ואיפה, ומתי, ולמי יתראה אותו, ולמי אין סיכוי אפילו להציץ בו. היא קרבה כף מלאה מרק לפיה. המרק עדיין היה רותח, ואפילו יותר. אלונה קראה לאבא שלה שיקרר לה את המרק. אבל אבא של אלונה כבר ישן את שנת הצהריים שלו. עברה שעה, עברו שעתיים, 3, השמש שקעה, והמרק עדיין רותח. אלונה כבר הייתה רעבה מאוד. אפילו הבטן שלה קרקרה בכעס. היא לקחה בזהירות את הכרית, והתכוונה לשפוך את המרק לכיור. כי מרק שלא מתקרר הוא לא מרק. אלא שאז, בדרך, היא ראתה שבין העדשים משתקף לו עץ. בין העדשים שבתוך המרק.
העץ שבגן, העץ שממנו נשר העלה. הוא אמר לאלונה, אם את רוצה לאכול את המרק שלך, תחזירי לי את העלה שלי. את העלה בצורת לב? שאלה אלונה. היא קיוותה שהם לא מתכוונים לאותו עלה. לא, אמר העץ, ואלונה לא נרגעה. אבל אז העץ הוסיף מיד, את הלב בצורת עלה. זה? אמרה אלונה, והרימה את העלה והחזיקה אותו מעל המרק. כן, אמר העץ, זה הלב שלי. אבל זה עלה, התעקשה אלונה. לא, אמר העץ, זה לב בצורת עלה. כל הדברים אצלי הם כמו אצל כל העצים. כל הדברים אצלי כמו אצל כל העצים הם בצורת עלים. אני צוחק עלים, אני בוכה עלים, אני רוקד עלים, אני ישן עלים, אני מדבר עלים. בסדר, הבנתי, קטעה אותו אלונה. אם הבנת, תחזירי לי את הלב שלי? שאל העץ. כן, ענתה אלונה, אבל אולי מחר? ואת היית יכולה להישאר עד מחר בלי לב? שאל העץ. לא יודעת, לא ניסיתי, ענתה אלונה והוסיפה מיד. אבל איך אני אלך עכשיו בלילה לגן? ובחושך כל העצים נראים אותו דבר. את לא צריכה לצאת מהבית, מיהר העץ להשיב. את צריכה רק להניח את הלב שלי על כף היד שלך. לעמוד בחלון המטבח ולנשוף. לב תמיד מגיע לאן שצריך, אמר העץ. אלונה עשתה כדברי העץ. עמדה בחלון כשהעלה מונח בכף ידה, ונשפה פו ארוך. העלה התרומם ונעלם. כשאלונה הסתובבה, היא גילתה את אבא שלה עומד מאחוריה. המרק חם מדי? שאל. כן, ענתה אלונה. אז תעשי פו, כמו שלימדתי אותך. אלונה התיישבה והסתכלה בכרית. העץ עדיין השתקף בה. תודה, הוא לחש. בבקשה, ענתה לו אלונה, והוסיפה ארוך ונעים. אלונה הגישה כף מלאה אל פיה. מרק טעים. זה סוף הסיפור, ילדים. ספר שאני מאוד מאוד אוהבת. מקווה שנהנתם.